אני לא מוותר, אני לא מוותר, אני לא מוותר. אומרים לי מה לך עם מוזיקה של מיעוטים, שחורים, מזוינים, חמושים בעצבים מסוממים, שונאים לבנים, יא גזענים, אני אומר להם מה יש? זו מוזיקת מחאה יש, בזעם זהה לך גם שמחה יש. ואין מקום טוב למחות בו מארץ האבות שבינינו כבר מזמן הפכה לארץ האופלות, כמו חמורידוב אבל לא בחלומות בספרדית, עכשיו עברית הבלעדית על הבמה החשמלית. ולגבי העניין עם השחורים בה, זה נכון ש-B.I.G ודרה וסנופר, אבל הראפ כבר מזמן חצה עבר את הגבולות. יש לי בבית תקליטים מפריז, מגרמניה, ראפרים בהודו ובהולנד ובריטניה, ועכשיו סוף סוף גם פה מתחיל הסצנה, ואני לא מדבר הסצנה וגם לא שהסצנה לבנות שיצאו לראות חיים במושבה ועכשיו רוצות לקחת חלק במהפכה, שכמוני מתרגשת, רועשת, כל עיר, כל ארץ, כל שכונה, כל יבשת. אנשים שהקהל פה לא בוגר, שרפ בישראל זה לילדים ולא יותר, אבל אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים, לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר, לא מוותר. בגלל זה חברים לבנטינים מתאים לי, כי בא הבן אדם אומר אני אוהב איך שאתם נשמעים לי, ולא במשמעות עשו מה שאני אומר אלא בקטע האוסול של הסאונד שלכם אחר, ואחרי הניסיונות בחברות השונות שמשחקות איתך בקקם שקשקות